וכבר נהגו ישראל שלא לאכול בשר בשבת זו, ולא ייכנסו למרחץ עד שיעבור התענית. יש מקומות שנהגו לבטל השחיטה מראש חודש עד התענית. לגבי בשר דיברנו בשיעורים קודמים, שיש שלוש מנהגים לגבי אכילת הבשר בשבועות האלו. יש נוהגים שכל שלושת השבועות, מי"ז בתמוז עד תשעה באב, לא אוכלים בשר. זה מנהג אחד. יש נוהגים שלא אוכלים בשר מראש חודש עד התענית. יש נוהגים בראש חודש עצמו לאכול, אבל מיד אחרי ראש חודש לא אוכלים עד התענית. זה קראנו אותו במניין אחד. ויש נוהגים שלא לאכול בשר רק בשבוע שחל בו. הרמב״ם כותב, נהגו כל ישראל שלא לאכול בשר בשבוע שחל בו תשעה באב. כך לשון הרמב״ם. אבל הרב המגיד כותב, במקומנו לא נהגו במנהג הזה, אלא אוכלים בשר עד ערב התענית. משמע שהחמירו רק ערב תשעה באב, אותו היום לא לאכול. סעודה מפסקת זה לא חומרה, סעודה מפסקת זה מן הדין. זה דין המשנה שאסור לאכול בשר בסעודה מפסקת. אבל בערב תשעה באב שלא בסעודה מפסקת, אלא סעודות הקודמות, זה חומרה, זה מנהג. ונדמה לי שככה מנהג של התימנים. שאוכלים בשר כל הימים האלה, חוץ מערב תשעה באב, ששם לא אוכלים. המקור שלהם זה דברי הרב המגיד כאן. אף על פי שהרמב״ם כתב שנהגו לא לאכול בשר, זה מעניין שבדבר הזה התימנים לא עשו בדיוק כמו הרמב״ם. הרמב״ם כותב שהמנהג כן, שלא אוכלים בשר בשבוע שחל בו. לשון הרמב״ם נהגו כל ישראל, אבל רואים שהמנהג היה שונה במקומות שונים. אנחנו הספרדים איך נהגו, מנהג ירושלים, כתבו רוב גדולי האחרונים, שאנחנו נוהגים שלא לאכול מאחרי תשעה באב, מאחרי ראש חודש אב. כלומר, מאחרי ראש חודש עצמו עוד אוכלים בשר. ואחרי כן לא אוכלים בשר עד תשעה באב. אז לכן הדין הזה הוא לא תלוי בשבוע שחל בו, אפילו שהשנה אין לנו דין שבוע שחל בו, אבל מצד הבשר, כיוון שזה תלוי בתשעת הימים, אז לא אוכלים בשר בימים האלה. וכשנהגו לא לאכול בשר, זה לאו דווקא בשר בהמה, אלא גם בשר עוף בכלל זה. יש מחלוקת לגבי תבשיל שנתבשל בו בשר. עשו מרק עם בשר. הילדים קטנים צריכים עדיין לאכול בשר, אפשר להקל להם. יש ילדים חדשים בפרט שזקוקים לבשר הזה. אם לא יהיה להם הבשר שלהם, לא כל כך גדלו טוב. אז מותר להקל להם. אותו הדבר, נשים בהיריון, הן זקוקות לפעמים לאכילת בשר. חסר לה ברזל, חסר לה פרוטין. הרופא אומר, תאכלי בשר. אז כיוון שהיא זקוקה לזה, מותר לה לאכול בשר בימים האלה. אותו דבר, אדם שהיה חולה והתרפא אפילו. רק מה, הוא עדיין חלש. הוא צריך להתחזק. הרופא אמר לו, אתה צריך לאכול בשר. מותר לו. או אדם שצריך ללכת לבית הבראה. שם מגישים ארוחות של בשר. מותר לו לאכול בשר. כיוון שלא מתכוון רק לתענוג, אלא מתכוון לחיזוק הגוף, לרפואה. לכן מותר. הנוסף, המנהג הנוסף שכתב כאן הרמב״ם, זה שגם נהגו שלא לרחוץ. לא לרחוץ, מה הכוונה לא לרחוץ? יש מחלוקת בזה, יש אומרים לא לרחוץ בכל רחיצה אסור, ויש אומרים דווקא רחיצה בחמים. רחיצה בחמים היא שאסורה, אבל רחיצה בקרים מותרת. וככה המנהג של הספרדים. גם במנהג הזה יש שלוש מנהגים. יש נוהגים מ-17 בתמוז לא רוחצים. ויש לא רוחצים רק בתשעת הימים. ויש לא רוחצים בשבוע שחל בו. הרמב״ם שהביא את המנהג הזה, כתב על שבוע שחל בו. נהגו ישראל שלא לאכול בשר בשבת זו, ולא ייכנסו למרחץ עד שיעבור התענית. הלשון ייכנסו למרחץ, משמע מים חמים. המרחץ היה חמם, שהיו נכנסים שם לרחוץ במים חמים. השבוע שחל בו תשעה באב, אסור לרחוץ במים חמים. אבל במים צוננים מותר לרחוץ. השנה הזאת אין דין שבוע שחל בו כמו שביארנו. ראינו בזה מחלוקת, אבל השולחן ערוך פסק בסתם, הלכה כמאן דאמר, שאין דין שבוע שחל בו אם חל תשעה באב בשבת ונדחה ליום ראשון. אז אם כן, השנה שחל בשבת ונדחה ליום ראשון, מותר לרחוץ אפילו במים חמים כל השבוע כולו. אבל גם לאלה שנהגו, בני אשכנז, נהגו שלא לרחוץ מראש חודש. הכוונה, כתבו גדולי הדור שלנו, שבארצות החמים, הארצות החמות האלה, צריכים להקל לרחוץ, כי זה משום ניקיון. במקומות הקרים, בארצות הקרות, אז היו יכולים שלא לרחץ כמה ימים. לא נורא, קר שם. אבל בארצות החמות, אם אדם לא רוחץ,
אז ההמם גוברת והולכת, ואחר כך יש כבר ספק בהלכה אם יכול להתפלל, אם יכול לברך, כשהגוף מזוהם, אסור לברך ולהתפלל בצורה כזאת. צריך לשמוע הגוף נקי, גם מבחינה חיצונית, גם מבחינה פנימית. אז לכן, מותר לרחוץ גם לאלה שנהגו, שלא רוחצים כל שעת הימים, מים חמים לא רוחצים, אבל מים צוננים רוחצים. אנחנו הספרדים, כל החומרה לא הייתה אלא רק בשבוע שחל בו. השנה, שבוע שחל בו, אין. אז אפשר לרחוץ השנה במים חמים, כל השבוע, חוץ מיום תשעה באב, שאסור ממילא ברחיצה, אפילו אצבע קטנה במים אסור לשים בתשעה באב. אבל מלבד זאת, כל השבוע כולו מותר ברחיצה. אותו הדבר, אנשים שואלים, מותר לשחות בבריכה בימים האלה? התשובה היא כן, מותר לרחוץ בבריכה. לא אסרו אלא רחיצה, גם אלה שהחמירו רחיצה בחמים, אבל רחיצה בצונן מותר. אותו דבר, רחיצה בים במקום שאין תערובת. אם אדם הולך לים במקום שיש תערובת, עובר על איסורי תורה. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. הוא מגרה בעצמו יצר הרע, מכניס את עצמו במקום הסכנה, ועתיד ליתן על זה את הדין. אסור ללכת לים במקום מעורב. אם אין הפרדה מוחלטת בין גברים לנשים, זה איסור מוחלט. אין בזה שום יותר. אדם לא יחשוב שזה חסידות, או אולי חומרה. עכשיו, אני לא הגעתי לדרגה הזאת של הצדקות ושל החסידות. זה לא חסידות ולא חומרה. זה דין גמור. זה כמו שאוכל חזיר, לא פחות מזה, יותר גרוע מזה. לכן יש איסור חמור מן הדין ללכת להתרחץ בבריכה מעורבת או להתרחץ בים מעורב. אבל אם יש לו בריכה פרטית בבית, רוצה לרחוץ בבריכה הפרטית שלו. או יש מפרסמו, יש איזה חוף נפרד באיזה מקום. או הולך בחוף, רוחץ בים, במקום שאין שם שום אנשים. לא יבוא לידי מצב של תערובת שם. איך כתוב? לבלתי היות שם ערוב. זה מכת ערוב. מכת ערוב, אחר כך דבר, שחין, ברד, הכל נהיה מתוך זה. גהינם שלם נהיה מזה. אז לכן, הוא הולך במקום אחר שאין שם ערוב. אין ערוב, אז לא יהיה דבר, לא יהיה שחין. אין שם ערוב. אז הוא הולך שם, רוחץ, רוחץ במים, מותר. מותר לרחוץ במים צונים. רק לא ייכנס פנימה לתוך הים. ממילא כל השנה צריך להיזהר בזה. אבל כמו שביארנו בימים האלה, הם ימי פורענות. חס ושלום, אם אדם מכניס את עצמו בסכנה, אז יש כתרוג בשעת הסכנה. לכן, לא ייכנס לים מים עמוקים, לא יחשוב עצמו גיבור, אלא רחק מן הסכנה הרבה. ירחץ קרוב לשפת הים, מקום שאין שם שום חשש סכנה, ויכול לרחוץ שם. אותו הדבר בבריכה, בריכה פרטית שלו בבית, רוצה לרחוץ בבריכה בימים האלה, הבריכה היא בריכה צוננת, אין שום בעיה. גם אם היה שבוע שחל בו, היה אפשר לרחוץ, כיוון שהמים צוננים. כל שכן השנה, שאין דין שבוע שחל בו, מותר לרחוץ בבריכה, כיוון שהמים צוננים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.